יצחק, גורל. היה לך שם נוסף בילדות? היה שם, במקום גורל, היה תאופיק. איך? תאופיק. זה היה שם משפחה. בתנועה קראו יוחנן. יוחנן. הייתה אז, איך אומר, דעה או שפחדו שאנחנו נופיע בשם הפרטי שלנו, מפני שהיה מעקב אחרינו. אז קראו לי יוחנן, וזה, יש הרבה שמכירים אותי בשם הזה, כן. ומה התאריך לדעמלה שלך, יצחק? 1929. נולדתי בבגדד. בגלל אימא עברנו לגור במקום אחר. זה אני זוכר. גם כן בבגדד? אימא, כן. אימא שלי הייתה לא בריאה, סבלה מכמה דברים. אז הרופא הציע שנחליף מקום. אז אני זוכר, יצאנו מחוץ לעיר. והיינו תקופה מחוץ לעיר. סבא, סבתא, אתה זוכר אותם? את סבא אני זוכר. גם את סבתא. מאיזה צד של אבא או של אמא? סבא שלי מצד אמא. היה גר על ידינו. בתקופת הפרהוד הוא יצא לבית כנסת. זה היה בבוקר, בבוקר. יצא לבית כנסת ו... אבא שלי היה בבית איתנו, והיה לו עוזר ערבי. הוא בא ו... אמר, אל תצאו מהבית. אתה זוכר את המאורות האלה? ודאי. אז אמר, אל תצאו מהבית, אנחנו לא יצאנו מהבית. אמנם היה לנו שכנים שהם ערבים. העמידו מישהו על יד הכניסה, על יד הדלת. הייתה הכניסה לחצר, והיו כמה בתים שם. אז עמד מישהו ולא נתן לאף אחד להיכנס. הם היו, הם באו, מפני שאנחנו גרנו במקום שידעו עליו. באו ערבים לדפוק בדלת, אז הוא לא נתן, הערבי, לא נתן לאף אחד להיכנס. הם גרו על ידינו, והיה מין קשר מעניין. הם, הנשים, היו באות לאמא שלי, והיו יושבים, יושבות. היה לנו בית גדול מאוד.
זה איפה שעושים את הבישולים ואת האוכל היה רחב מאוד, שטח רחב מאוד, והנשים היו באות כמעט כל יום לאימא שלי, ואני הייתי גם כן נכנס לפעמים, והיו אומרות, אין דבר, הוא צעיר, מותר לו לראות אותנו. אני בתור גבר, זה... אבל היו באים, אני זוכר אפילו הנשים היו מביאות ילדות הקטנות להתרחץ אצלנו היו מתרחצות. זאת אומרת, היינו ממש חברה טובה מאוד, וזה עזר לנו כנראה. מה שעזר לנו עוד זה השרת מהבנק. אבא שלי עבד בבנק והיה לו לרשותו שרת, מין, היה שולח אותו, לך תביא את זה, לך לכאן, לך לשם. אז הוא מוקדם מאוד בבוקר בא וקרא בקול רם, אל תצאו מהבית. אז לא יצאנו. סגלנו את הדלת, אבל השכן השני עזר, עמד על יד הדלת, על יד הכניסה, וניצלנו. גם לא נכנסו אלינו הביתה, לא נתן להם להיכנס הביתה. והדוד שלי, שהיה אח של אמא שלי, גם כן יצא לבית כנסת, אבל הוא גר בשכונה אחרת, וגמרו אותו ככה, שחטו אותו. גם כן? כן. לא ראינו אותו יותר. החיים היו קשים. זאת אומרת, אני הייתי בבית ספר, בית ספר יהודי, בית ספר שמש. אתה זוכר איך קורא לבית ספר? שמש. בית ספר שמש. היינו בבוקר הולכים לבית ספר ותכף חוזרים הביתה. אבל היו תקופות שיצאתי, למשל יום אחד הלכנו ברחוב ובאו שלושה ערבים ועשו להרביץ לנו. ובאמת הרביץ לנו, מה אתם יהודים מסתובבים ברחוב? באיזה רשות? אז כמובן עזבנו תכף ורצנו הביתה. היו עוד מקרים, למשל בבית ספר איפה שאני למדתי, הייתה רחבה גדולה מחוץ לכיתה, והיה שטח ששיחקו ורצו אנשים. תוך כדי אנחנו רואים שיש הרבה ערבים שגם כן, אבל היה להם מטרה אחת, לזרוק אבנים כאילו שהם משחקים, לזרוק אבנים על היהודים, עלינו. וכמובן תכף חזרנו הביתה. ואני לא כל כך התעדדתי עם
תלמידים הערבים. אבל... הם גדלו יחד איתכם באותה כיתה? כן, כן. היו באותה כיתה. למרות שהיה בית ספר של יהודים, אז היה מעט מוסלמים. למדנו עברית, למדנו אנגלית, למדנו למטריקוליישן, אם אתה יודע מה זה. מטריקוליישן זה... בגרות. מארצות הברית. או מאנגליה. מאנגליה. זאת אומרת, אנחנו, היו לנו מורים אנגלים, שבאו במיוחד מאנגליה ללמד אותנו, ובכלל דיברו אותנו רק אנגלית. כן. בהתחלה היה קצת קשה, אבל בסוף הסתדרנו. היינו אמורים לתת מבחן במטריקוליישן, אבל בא פוגרום וקטע את זה. לא יכולנו להמשיך. משהו בכל זאת נשאר לי מהאנגלית. הייתי בבית ספר עם יואב אחי. קראו לי מוריס. והמורה היה נכנס, here is another Morris. יואב אחי היה יותר טוב ממני. היינו תלמידים טובים. לא, לא, לא היינו שובבים. זה בית ספר של יהודים. המורים גם כן לרוב יהודים. בבגדד לא יכולת להיות שובב. בקושי היינו יוצאים מהבית. והיינו פוחדים המוסלמים לא יכלו לראות יהודי חופשי מטייל בחוץ. זה כאב להם. ובגלל זה אנחנו לא יצאנו הרבה. היה מקרים שאני לא יודע איך עשינו את זה. היה נהר על ידינו. נהר הפרת וחידקל. אז היינו לפעמים נוסעים לשם. נדמה לי, הערבים אז לא באו לשם. היינו נוסעים לשם ונכנסים למים, היינו שוחים שם. אפילו הייתה תקופה שהיינו עוברים לצד שני. הנהר היה צר, לא היה גדול כל כך. והיינו עוברים מצד לצד ואחר כך חוזרים הביתה. באותו יום הולכים וחוזרים. אפילו לא סיפרנו להורים שאמא שלי הייתה עומדת עם האימא האחר. לא הייתה ישנה.
הייתה מחכה עד שאני בא. כמה אחים הייתם? אנחנו שלושה אחים. באיזה מספר אתה בין האחים? אני האמצעי. וקודם הזכרת את התנועה, אמרת שקראו לך יוחנן. מה הייתם עושים שם בתנועה? בעיקר היינו נפגשים ללמוד, ללמוד עברית, למדנו עברית. אני מזכיר לי, אני באתי לכאן לחפש עבודה, אז זה שראיין אותי, הוא אומר לי, אבל אתה לא יודע עברית. אמרתי לו, אני מדבר איתך עברית. לא אמין שאני יודע עברית. אנחנו למדנו עברית, והיו לנו ספרים בעברית, קראנו, והיה גם שפה אנגלית. זאת אומרת, בגלל זה שהיה הכנה למטריקוליישן, הרבה נושאים היו באנגלית. אני זוכר כמה מתמטיקה, דברים אחרים, באנגלית למדנו. מה היה התפקיד שלך בתוך התנועה? תלוי מתי. בתוך התנועה בהתחלה למדנו, אחר כך הייתי מדריך. המדריך א' הוא מעביר שיעורים לתלמידים. מה, היסטוריה? עברית? עברית, כן, עברית. תפקיד שני, היו לי החוברות או הספרים בעברית, מכיוון שאסור היה להחזיק חומר בעברית, אז אני בתור אחראי לכיתה, אני הייתי מחזיק אצלי את הספרים. בתוך הבית? בבית, כן. זה כמובן היה מסוכן אם היו מוצאים אצלי ספרים בעברית, אז היה בעיה. אני אפילו בבית לא סיפרתי שאני מחזיק ספרים בעברית. מפני שהיו מקרים שתפסו חבר'ה שלנו, ומצבם היה רע מאוד. בגלל זה. למה? מה היו עושים למי שתופסים אותו? אל תשאל. בצוהר. היו עושים לו בעיות. טוב, הייתה תקופה שהערבים עלו עלינו, שמעו שאנחנו מחתרת וזה. אני הייתי בין אלה שהוציאו אותי מהבית, באו ולקחו אותי למקום, זה היה בית חדש, זה לא היה אף אחד, לא גר אף אחד שם. הייתי מקבל אוכל מישהו מהחבר'ה, בכמה שבועות הייתי
בדירה הזו, בבית הזה. אני מוכרח גם לציין שההורים שלי התנהגו יפה מאוד. מה זה אומר התנהגו יפה מאוד? לא עשו מזה בעיות. הם ידעו, אני הייתי בסכנה. והיו כמה שנתפסו. והמזל שלי שהחבר'ה מהתנועה, זאת אומרת, החליטו שאני צריך להיות מחוץ לבית, שאסור לי להיות בבית, אני לא ידעתי את זה. אמרו לי, אתה יוצא ובא איתנו, אחרת לא הייתי יודע. אז הייתי תקופה ארוכה מחוץ לבית, עד שנרגעו הרוחות ואמרו לי, אתה יכול כבר לחזור הביתה. והאחים שלך גם כן לקחו חלק בתוך התנועה? הבחור יואב היה מאוד פעיל בתנועה, אבל זה קצת אחרי, לא תכף. בהתחלה אני הייתי לבד. אוח האח אחד הגדול לא עניין אותו תנועה. יואב אחי, שהוא הבחור, הוא התעניין. והצטרף לתנועה, עבר גם להיות מדריך. ואחר כך הוא עלה לישראל, הוא היה שליח, הוא ניהל פעילות הרבה יותר רחבה מה שלי, מפני שהוא יצא קודם. הוא נסע לפניי, נסע לפני המשפחה, נסע לישראל. הבריח אותו. אבא שלי שילם סכום גדול והעבירו אותו דרך סוריה, נדמה לי. אז היו נוסעים לסוריה, ומסוריה היו באים לישראל. אבא שילם כסף. ויואב אחי רצה לבוא. זה היה לפני שהיית מדינת ישראל או אחרי שהיית מדינת ישראל? לפני המדינה, לפני קום המדינה. 2005, אני יודע. 2004, משהו כזה. מה? 1944? 1944. משהו כזה. אבל אותך, שאתה היית ראשון בתוך התנועה, מה אותך משך ללכת לשם? היית כבר אז ציוני? כאילו רצית לעלות לארץ ישראל ו... בוודאי, בוודאי. תשמע, רוב היהודים שם רצו לצאת. אתה שמעת ברגע שהתירו את ההגירה, אז כולם נרשמו. כולם נרשו. אני הייתי בתנועה מתחילתה. ושזה הגעתי להיות מדריך. מפני שמאוד רצינו. ויואב אחי הצטרף. והחליט לעלות לישראל.
ואז הייתה בעיה. זאת אומרת, אתה בתור יהודי, שהיית בבית ספר, לא יכולת סתם לצאת. למשל, אני הייתי בגיל כזה בסוף, שהייתי צריך להיות מגויס לצבא העיראקי. עכשיו, להיות חייל בצבא העיראק, זה להיות משרת של הקצין. זה לא היה בשביל יהודי. היה נותן לו לצחצח את הנעליים, להביא לו את הדברים, לעשות זה. אז אני לא הייתי מוכן לזה. אז אחי אהרון ואני סדרו לנו, היו באים מהצבא הבריטי, היו קשרים בין הצבא הבריטי לבין עיראק. והייתה תנועה כל הזמן, הלוך וחזור, לכל הכיוונים. אז עכשיו, עם כסף, לא הייתה בעיה. היינו מתחבאים בתוך הרכב, והנסיעה לא לקחה הרבה שעות. הביאו אותנו והשאירו אותנו בישראל. אז אני הייתי איזו תקופה בבגדד עד ש... בטהרן, סליחה. עד שבא השליח ואומר לי, בוא. אני לא ידעתי, אלו יואב אחי רצה לראות אותי פה, אז הוא בא עם המטוס בתור שליח, נשאר פה שליח, ובא לחפש אותי, אמרו לו, הוא כבר בישראל. כבר הגעת לישראל? אותו מטוס שהביא אותו לבגדד, לקח אותי חזרה, לקח אותי לישראל. היה להם נורא דחוף שיואב אחי בתור שליח יגיע לשם, מפני הייתה תנועה חזקה, והוא בא עם מטוס, ובחזרה כבר לקחו אותי ולקחו עוד כמה יהודים שרצו לעלות. כל מי שהיה איתך בעצם, כל מי שאתה ליווית אותו. הפרידו בינינו בסוף. אני לא יכולתי להחליט מי בא ומי בא איתי, מי לא בא איתי. אני לא ידעתי. אתה זוכר את השנה שבה אתה עולה? הייתי כבר בן 18, יצאתי מבגדד בשלום, עם כל ההרפתקאות, ואני מרוצה פה. ולא כמו אלה שבאו ואומרים, מה באנו לעשות? אני מרוצה, וזהו.